זכותי, כתבה ריקי זקן. זכותי שיהיה לי בית עם אור, שאצא ממנו ואחזור. בית בו יהיה מוגן כל הזמן, זכותי שיקחו ויחזירו אותי בזמן. זכותי שיכבדו אותי, זכותי לומר את דעתי, להיות שווה בין שווים, בין אנשים שמקשיבים. זכותי שיהיה לי מרחב ללמוד, כי תמיד אני רוצה לדעת עוד. זכותי לקבל השכלה בסביבה חברתית, בריאה ומכילה. זכותי שיעריכו אותי, שיראו שאני מוכשר, שאשמח לדעת עוד דבר. זכותי שישתפו אותי, זכותי להיות משולב ונאהב בכל מצב. זכותי לבחור את חבריי ומי יהיה קרוב אליי. זכותי תמיד לומר, זה יספיק לי ודי. זכותי לענות, שיבחינו שיש בי יכולות טובות. זכותי לגדול בשקט, בלי הפרעות, בלי צעקות. זכותי לחיות, בלי לשמוע ויכוחים ומריבות. זכותי להביע רגשות. שתהיה לי אוזן קשבת וחטף, כאשר אבחר לשתף. זכותי שיהיה לי כיף. זכותי לחיות בשלום ושלווה, זכותי לקבל אהבה.